ברוך יא. היי! היי ילדים, אתם אוהבים אלימות? רוצים לי לראות אותי תוקע המסמרים של 9 סנטימטר ובתוך האיסונים שלי? רוצים להעתיק אותי ולעשות בדיוק מה שאני עושה? ולהידפק יותר מאשר החיים שלי דפוקים? תרגמתי לכם עכשיו את אמנה. אהלן, אהלן חבר'ה! היי רון, איך זה היה להצטלם עם אורי גבריאל? נחמד, נחמד. מה אתה חושב על הורות משותפת? הרבה אנשים נמצאים במצב הזה כרגע. הורות משותפת זה תירוץ ללזיין מהצד. מכירים לזיין מהצד? כשאתה רוצה לזיין מהצד, אתה מנסה לדחוף לכיוון הורות משותפת. מה קורה? ישחיז? ניסית להגיד ישחיף ומיהרת, למרות שפי זה פה וזין זה פה, אז אני לא יודע יצא לך. נראה לי בהמשך העונה השילוב של בגולדן סטייט ימשיך לעבוד, למה לא? ודאי שסטף קרי לא צריך להתעסק בלמסור, יש לו יותר זמן לקלוע. אתה מבין? הם רק צריכים גבוה טוב, ליד קומינגה. מה אתה חושב על רון נשר? יש לו בולבול נורא גדול. לפחות זה מה ששמעתי. יש שמועות שהוא אוחז אותו עם שני ידיים. וג'ק. רצות שוב פעם שמועות בוואטסאפ על שחרור חטופים. טוב. למה אתה חושב שבוסטון תנצח את העונה? מפתיחת העונה הזאת עדיין לא השתכנעת? טוב אחי. אתם רואים את הטרייד, מרקוס סמארט עבר, פורזינגס וג'רו הולידיי הגיע. בוסטון ב-5-0, ממפיס ב-0-5. איך אתה יודע את האותיות 0-6? במקלדת בעל פה. אה, זיכרון כזה. התכוונתי שחיש, המשין בסוף. שחיש? מה זה שחיש? למה רק הורגים רק חמאסניקים ראשים במספרים של 1 עד 10 ביום? לא יודע, אני לא עוקב אחי. אני לא יודע את הסטטיסטיקה, אני לא רואה חדשות, זה לא מעניין אותי. מי לוקח את הטורניר? לא יודע. זה עדיין מוזר הטורניר הזה. מה איתך רון נשר? ברוך שם, ברוך שם, ברוך שם, ברוך שם. בטח הלייקרס ייקחו רק בגלל שירצו לדחוף תואר ללברון ג'יימס שאין למייקל ג'ורדן, תחשבו על זה. ראית שאוהד בכיתת כוננות של טיילת בת ים? מי זה אוהד? אוהד בוזגלו. כיתת כוננות של טיילת בת ים. בטח מחכה לאסוף כל מיני נערות. כובע יפה, אפשר לדעת מאיפה קנית? זה קיבלתי מבלגיה או מבודפסט, משהו כזה, לא זוכר. יותר כמו רון גזר, שיט, נעלבתי אחי. חבר'ה קראו לי רון גזר. אני חושב לנתק את הלייב כי נפגעתי קשות. אוהד בוזגלו שומר, אני רגוע. הוא שומר רק על נשים אבל. אם אתה גבר, אל תהיה רגוע. הוא שומר רק על נשים גם בסטנדרט מסוים. הוא כיתת כוננות רק לנשים עם ציצי גדול, טוסיק יפה, חומצה אלרונית, כסף, כל מיני דברים שהוא צריך. כיתת כוננות שנקראת מנסה לנקות את התדמית, זה לא עובד. יפה, אבל יוזמה מבורכת, שמעתי גם הוא מערך אנשים בדירה, נשים בדירה. ואחי, הוא לא מערך אנשים בדירה, כי הוא גר בדירה של 27 מטר רבוע. בקולוני ביץ', לפרסם לכם שהוא בא ומתנדב ועושה ועניינים, הכל טוב ויפה. לא נכנסים שם שני אנשים. אני מאוד שמח שאתם רוצים למחוא כפיים לאנשים שמפרסמים לכם מה שהם עושים, כי חשוב הרי לפרסם את הדברים שאתה עושה, ולא לקבל את הסופרלטיבים מהאנשים שאתה מארח, שיבואו ויעלו סרטון או יגידו, וואלה, הוא ביקש לעשות את זה בסתר, אבל היינו חייבים לתת מילה טובה. לא, הם לוקחים מילה טובה. זה אסון אם רוסיה תעזור ללבנון? מה אכפת לי?
לא מתעסק בשטויות האלה, סורי. נראה לך שבמאני טיים סוף סוף ג'ייסון טייטום יופיע? כן, ג'ייסון טייטום הופיע גם שנה שעברה במאני טיים, רק שנפצע במשחק מספר 7. על הדקה הראשונה, שכחתם את זה, ועדיין נשאר כל המשחק על המגרש. אתם, יש לכם זיכרון נורא קצר. נורא נורא. נורא נורא נורא. כלומר, יש שכירות בקרן ביץ של 2,700 שקל. היום זה בטח עולה באזור ה-4,200. מי שמנסה לעשות פלקס על הקרן ביץ הוא לא גבר. שווה להישאר בקבע היום? כן. בלצה קשה בצונה. מה מתאים לזוג? הקולוני ביץ' בקושי לבן אדם וחצי. מביך כל כך? לא, הוא חושב שהוא עילוי. אני מרחם על הילדים שלו. איזה סיוט ללכת לבית ספר, בטח כל חופש הם מודים לאלוהים על זה שיש חופש והם לא צריכים להגיע לבית ספר לשמוע את הילדים יורדים עליהם. הילדים שלו התחילו לשמור שבת, בטח הם מרגישים אשמים שיצא להם אבא כזה. אבא מביך נולד, מכירים את מביך נולד? גם האמא לא היפרון. לפחות האמא עובדת. לפחות היא עובדת. לפחות היא מפרנסת את המשפחה. מלווה לאוהד כסף בשביל שיוכל לשלם לה מזונות. לא סובל עגבניה. אנשים ששמים עגבניה בסנדוויץ' לא מתחשבים באוכל הסנדוויץ'. כמה שירים יהיו באלבום? כרגע יש באזור ה-16. כמה נשאיר? אני לא יודע, אבל נראה. אולי נשאיר את כולם. אולי לא. אני לא יודע. אבל נראה. על מי דיברתי שהוא אבא מביך? פרופיל בטיק טוק. לפחות היא עובדת ומפרנסת, נכון? מה יש לעשות באוטו כל היום? לשתות אורנג'אדה. שמעתי שהתחילו לא לאהוב את אנדרו טייט. מפתיע. כמה זמן עבדתי על האלבום? בינתיים חצי שנה. לא, אני לא אוהב להוציא בשני חלקים, כי אני רוצה לעשות מופע אחד גדול, אז כאילו לפצל זה קצת יערוס את זה. אני רוצה לסיים, אחי, די כבר, כמה אפשר? אנדרו טייט הגועט. כן, אחי. מי שאוהב תומכי חמאס, מרגיש טוב להגיד את זה. לאהוב תומכי חמאס זה כמו לאהוב את חמאס, בתכלס. אני שמח אותי לראות אותך, אני יודע שזמן, כותב לך מעכשיו. בעזרת השם כפר, אני לא אמור להיות בארץ, אבל אני מקווה. מזל טוב.
סקיים המלחמה תימשך שנה, עדיין לא תוציא את האלבום, פשוט נראה לי, לא, נראה מה המצב בחוץ, נראה מה המצב של השגרה, אם אנשים מוציאים, אני יוציא. טל מוסרי הוא עידו מוסרי, אני מת על עידו מוסרי. נראה שלמרות כמות הפעמים שאמרת שתפרוס יותר חזק כמו שתחשוב, כן, לא קשור, אבל עדיין, הצליחו להחזיר אותי בגלל שזה 20 שנה קריירה שלי ולא ידעתי. אז לחגוג 20 שנה, בא לי. חצי שנה 16 שירים, אתה מטורף, כן, ותוסיף את חמישה חודשים לפני שכתבתי אלבום שלם לבן אל תבורי, אז סך הכל זה 40 שירים. מה 24 שהורדנו לו. אהבת את הפרסומת שהם עשו במקדונלד? לא ראיתי, לא ראיתי. יהיה עוד פודקאסט עם רוני סוסונו שזה חד פעמי. לא יודע, יש מצב שאני אבוא אותו. מה אתה טוען שהרוסקופ שלו אומר שהוא גלגל של אריה, בגלל זה הוא עשה את הקעקועים האלה של אריה? כן, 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 הוא גלגל של אריה, בגלל ההורוסקופ הוא עשה את זה. בטח, וזה זה על כל הגוף. אבל שהוא לא עשה קעקוע על הפנים. של סקית של מקדונלדס מסתירה פנים. תחשוב איזה קעקוע מטורף זה. מי בתעשייה הכי פוליטיקלי קורקט מכולם, למרות שאתה אומר שכולם, אבל מי הכי? וואה. וואה. מסטטיק ל... וואו, יש לך מלא פוליטיקלי קורקטים מגעילים כאלה. שירי מיימון, אביב גפן, אסי עזר. איך, כמה. מעיין אדם, כל מיני אנשים כאלה. שמעתי מי נכנס במקומי למחוברים. אתם יודעים, רוצים לשמוע מי נכנס במקומי למחוברים? שזה ייתן לכם לא לראות את העונה הזאת בכלל. אם בא לכם ממש להקיא בפה, אז תראו את העונה הזאת. בואו נראה אם אתם יודעים מי הכניסו במקומי למחוברים בדקה ה-90. בואו נראה. מעיין אדם, יפה מאוד. בואו נרכב על הגופה של אחותה. נראה איך היא מתמודדת, וגם נסדר לחברת שילבה שלנו מהתעשייה עוד דרך להיות מאוסה. אז כן, כן, כן. איזה מזל שההפקה שם חברים, הם יכולים לדאוג אחד לשני. אתם מבינים? מגוחך. לא, לא בנאל, אני נכנסתי במקום בנאל, אבל אז... תנו להם שיהיה, זה נורא נורא חשוב, נורא נורא חשוב. בוא נרכב על הגופה הזאת, עד שהיא תרכב, וגם אחרי שהיא תרכב, צריך לקבל איתה תוכניות עם אופירה הסייג, צריך לקבל זה, זה פשוט גועל נפש. כן, צילמתי כבר חודש עניינים, בסדר, נו, יש עכשיו סיבה לא לראות את זה, חבר'ה, תחשבו, מעיין אדם זה כמו אופירה הסייג, אף אחד לא רוצה לראות אותה על המסך, ובכל אופן היא צצה. מטורף. היא צריכה להגיד תודה לאחותה, כמה שזה רע שזה נשמע, כן? אבל היא צריכה להגיד תודה לאחותה, אם אחותה לא נרצחת במסיבה הזאת, סביר להניח שאנחנו לא מקבלים אותה עכשיו. למה אני לא עושה מחוברים? כי מעיין אדם, אחותה נטבחה במסיבה, וזה... מסתדר להם יופי. איזה זמר ישראלי אתה הכי מחווה ואוהב לשמוע? עידן רייכל, עידן עמדי, כאלה. אבל הם מטומטמים, איתך עושים פול רייטינג. כן, אבל רייטינג לא חשוב להם. חשוב להם לשמור על התחת של חברה של המלהקת. זה נורא נורא חשוב. ישבלך הוא אומר שהוא דומה לאריה קופי. כן, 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 הוא דומה לאריה קופי, כן. שאלו אותי מה אני אוהב. חולה אלה שרושמים, דודו טסה טוב גם. לך הוא טוב גם, אני לא שומע דודו טסה. הפסיקו לנסות לדחוף את הדברים שאתם אוהבים כששואלים אותי מה אני אוהב. היית עושה פרסומות? תלוי בכסף. אבל הייתי מעביר את הפרסומת שהייתה בטלוויזיה, כי זה מפריע לי. תדרג מהשלוש, טייטום, דונצ'יט, סטף קרי. טייטום, סטף קרי, דונצ'יץ'. למרות שאם אתה הולך מבחינת תארים ועניינים, סטף קרי, טייטום, דונצ'יץ' ואז. בתכלס באופי, הוא אריה כל היום ישן ומזיין, נותן לאשתו לעשות את כל העבודה. היית מסיים את הפאנץ'. הרי הריות יודעים, הלוויות צדות, ואז האריה בא לאכול ולזיין.
שמעת אזעקות לאחרונה? לא. רון, אתה חושב שעד כדי כך מה שקרה היא תשתמש בזה? כן. אנשים כאלה כן, לא ראית? את עדיין בחודש של האבל. כבר עשית שידור עם אופירה הסייג ביום שישי ב-12 בלילה, כי היה נורא נורא חשוב להנחות עם אופירה הסייג, נכון? לנצל פיקוח רייטינג דוחה מוות. בחיית רבק, אחותך נרצחה, את ישר צצה בטלוויזיה, לממה את מעלת המורל, יש פה איזה פיקוח נפש, לראות את הפרצוף שלך, דאגת למישהו, עזרת למישהו? לא, עזרת לעצמך. וצריך להגיד את זה, ולא מעניין אותי איך אני מצטייר, היא רוכבת על הגופה של אחותה בשביל עבודה. סורי, שתתמודד ושזה יתפוצץ לה בפנים. אמת דיברתי. אתה מכיר מקום טוב במרכז של קניית כובעים כמו שיש, כמו שיש לי? יש בג'יפה כאלה. זה כמו שיום אחרי שאבא שלי נפטר, הייתי מוציא שיר, אבא שלי נפטר. רחמו עליי. שמה זה כאילו אין אלוהים, איך מישהו יכול לחשוב על פרסום באותו רגע? כי אין מה לעשות, לא צריך לשבת חודש אבל על אחות. לא, מה פתאום. צריך לשבת עם אחותך, אופירה הסייג בטלוויזיה, לנסות לרכב ולקבל רייטינג. נורא חשוב. גם הבכי שלה נראה בתסריט. וכמה היא חייכה בפרק הזה וצוחקת וזה, איך אפשר? איזה זה ג'יפה בקינג ג'ורג' בתל אביב. עוד מהישרדות היא הייתה מאוסה, היא תמיד מאוסה. גם שהיא הייתה עובדת במשרד של מירי רגב, אני בטוח שהיא הייתה מאוסה. סגי ברייטנר יכול לספר לנו כמה היא הייתה מאוסה. ניסתה לרכב לו על הפרסום שלו של אותה תקופה. אנשים נדפקו, רון, איבדו את זה, איבדו את זה מזמן. איזה רייטינג יש ב-12 בלילה, וגם בקושי יש פרסומות. לא, היא לא הייתה מ-12, מניח שהתחילה מאיזה 10 או 9 וחצי, אבל כאילו, שאני ראיתי זה היה ב-12 בלילה עם אופירה הסייג. כאילו, אופירה הסייג לא מספיק נוראית, בוא נקבל אותה גם לפני השינה, שהתכנס לנו לסיוטים. זה, שיתוקים אותה ב-6 בערב, אתה עדיין לא מתכונן לישון. אז יש לך מספיק זמן לשכוח מה ראית על המסך. לטמבלים שרואים את זה, כן? על השולחן והחמיאו לה באולפן בטלוויזיה. זה נכון מה סיפרת? מעיין אדם הייתה על שולחן והחמיאו לה באולפן טלוויזיה. נו, בבקשה. כן, אנחנו צריכים לעצור ולהגיד כל הכבוד לך שבאת לעבוד. באמת, הפיקוח נפש הזה של לשדר באולפן של קשת, זה איך היינו שורדים? אתם יודעים כמה חיים היא הצילה עם זה שהיא... זה? למה לך בית החודש של אחותך? מה פתאום? אני גם טוען כי כדור הארץ זה לא עגול. למי אכפת? בוקר טוב, אמן שקט, אמן, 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 אילך, אמן. באמת מעניין אתכם אם העולם שטוח או עגול? מי פה מתעניין בזה? אני מעדיף את ברקוביץ'? לא. לא מעדיף אף אחד מהם. קשת עדיין... הצלחתם להוריד את הכוכב הבא מלשודר, איך עדיין לא הצלחתם לבטל את אופירה וברקו? הם התחילו ביחד ב-12, היה גם אופירה ואדווד אדון. למרות המצב, אני מקווה שהכל יסתדר לך ותטוס בכיף. כאילו משועבדים לטלוויזיה, כאילו מה זה הופך אותם לאנשים טובים. קודם כל, בחיים לא אמרתי לכם, מעיין אדם זה בחורה שבאולפני הרצליה, שהייתה פאנליסטית בתוכנית הבוקר. פאנליסטית, כן? כאלה שמספרת לכם על המתכון החדש של קרין גורן וכאלה. אז המאפנה הזאת הייתה יושבת על ספסל ומבקשת מאנשים, ביום הולדת שלה היא ביקשה מאנשים להקיף אותה בחטא ולהגיד לה למה הם אוהבים אותה. תקשיבו, זה היה אחד הדברים הכי הזיות שראיתי בחיים שלי. אתה חושב שהפרסום שמקבלים פה זה חסר פרופורציה? עדיף... איך, ברור שעדיף להישאר אנונימי, פרסום. אנשים בלי כישרון מקבלים פרסום. יש איזה אחד, אתם יודעים, היא פחות מוכשרת מאנשים בטיק טוק, שתבינו, זאת בחורה שמכרה לכם מוצרים מאלי אקספרס ב-150 שקל, עזבו אתכם, נו. יש איזה אחד שאומר שכיפת ברזל היא לא באמת כן, סתם חרטה אחת גדולה, מה דעתך? לא יודע, אחי, אני לא מעניין אותי. אנשים הפסיקו לעבוד ל-30 מול קהל, והיא עלתה עם אישה מסלפת תקשורתית אנשים בארץ. נו, זה פיקוח נפש. אם זמרים יוציאו שירים שקשורים למלחמה אחרי שתיגמר, זה בסדר? ברור. כמו להוציא על
זיכרונות שיש לך ממלחמת יום כיפור, שעידן עמדי הוציא לך שירים כאב של לוחמים, על דברים שהיו קוראים לו במערבים הישנים שהוא היה עושה עוד שהוא היה חייל. בטח, אתה שר על תובנות, לא תובנות יום אחרי כמו איזי שהוציא ב-9 לאוקטובר, הוציא שיר, ואז אחרי זה הוציא ב-12 לאוקטובר. הצבע עוד לא היה טרי, אבל הוא צריך למהר לשיר על זה. כי זו הזדמנות לקבל צפיות מתות בתקופה מתה שלא יוצא תוכן. אז אתה יכול לרכב על הפאקינג שיט הזה. כל בן אדם שהוציא שיר על המלחמה הזאת, כשהמלחמה הזאת עוד בעיצומה ולא התייבש אדם האחרון, כאילו לא הוציא לכבוד המתים העתידיים. הוא הוציא רק לאלה שמתו בזמן שהוציא את השיר. זאת אומרת, השיר השביעי באוקטובר של איזי לא מוקדש לכל הנרצחים, הוא לא מוקדש לכל החטופים. הוא מוקדש לאזור ה-70 נרצחים ועוד באזור ה-50 חטופים שידענו באותו יום, בשעה הזאת שהוא הוציא את השיר. עזבו אתכם. הוא הוציא שיר בשם חורף 23 ועדיין לא הגענו לחורף. עזוב, עזוב, אחי, זה מגוחך. חורף 23, קודם כל, היה בינואר 23. זה אומר לפני שנה. אבל הם ניסו לרכב על הילדים של חורף שנת... אנחנו הילדים של חורף שנת 73. זוכרים את זה? יופי. זה מה שהם ניסו לרכב עליו, להרוויח עוד קצת ועוד קצת, להיות גם מתוחכמים שני הדפרים האלה, ואנחנו בשיא הקיץ. אבל זה בסדר, תנו להם. העיקר שעודיה ואיזי הוציאו לכם שיר, זה נורא חשוב, ולפני זה איזי הוציא לבד, זה נורא נורא חשוב, חבר'ה. נורא ל... אדם עוד לא התייבש, הצבע עוד טרי, אבל בוא נשיר על זה. מאור אשכנזי שר קטע של בן אדם ששרד את הטבח שכתב. תבינו את ההבדל בין בן אדם שסתם אני בא עם החוויות מהטלוויזיה. למה? הצל בכיתת כוננות בתל אביב. אתם יודעים איזה שטח אש תל אביב? מפחיד שהם יצאו שם למועדונים ביום שישי. אם לא הייתה כיתת כוננות הזאת, מי יגן עליהם? תראו, זה כיף. הוא בטח מאבטח באזור של המועדונים גם כי הוא אוהב לצאת למועדונים, ואז הוא מחפש גם מה לזיין על הדרך. זה נורא מטורף. כיתת כוננות בתל אביב, זה הכי חשוב שיש. איזה מזל שהוא גייס את זה. אנחנו מתים מפחד. וואו, שלא יבואו הומואים ויפרצו את הגדר. אוי ואבוי. דעה לא מובנת בכלל, בעיות דיקציה קשות, גם כל השירים שלה דומים רצח. בסדר, אני רואה מתי אתם תקלטו את זה. צל צולם עם אפוד ונשק. אחי, אפוד אני יכול לקנות לך מקרביץ, ואני יכול לקנות לך נשק, אחי, מחנות איירסופט. זה נראה אותו דבר כפר. ובלב תל אביב, לא בדרום העיר. וואי וואי, בלב תל אביב, הוא הכי מסוכן. שם זה הגבול עם רוטשילד, שלא יפרצו את הגדל ברוטשילד. מטורף, וואו, רק שלא ייכנסו הערבים של דיזינגוף. אתם יודעים שם, התנחלות דיזינגוף, שלא יבואו משם חומוס אשכרה וחומוס אסלי, שלא יפרצו אלינו. מזל שהוא מסתובב. ואיתמר בן גביר, שמעתי, הסמיך אותו, האיש הביטחוני הזה. מדהים. וואו, וואו, יש לו גלוק 18, כן? כי הוא צילם לך גלוק 18, כן? טוב, אחי. טוב. איזה מזל שהוא מגן עלינו ברחובות של תל אביב, אחי. אתה יודע שגם למאבטח יש גלוק 18. אתה יודע שיש פה מאבטח בכניסה לבית אבות, אחי, הוא בן 78. יש לו בול. 9 מילימטר. אתה יודע איזה מטורף? חבל לך על הזמן. וואי, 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 וואי. איך אני אוהב את אלה שמגנים על טמבלים? מה, אבל ראיתי בתמונה, אחי. אני לא יכול. רון, תוריד מכנס, תחשוף צינור ארוך נרגילה, אבל אז יחסמו אותי גם פה, מה זה ייתן? וגם איך גם החבילת גלישה. צ'יבוטרו יותר קרבים ממנו, ברור, הוא אלוף ישראל בבוקש. הוא נותן לו איזה גיגנגן אחד, הוא ינג'ח, אלוף ישראל בבוקש. דיבר על גל גדות, ראינו איזה 10-0 היא הביאה לו בינתיים. תשמעו, גל גדות, איך הוא אמר? גל גדות לא עושה כלום בשבילנו, נכון? בינתיים תרמה יותר ממנו, עשתה יותר ממנו רק ביומיים. והוא מגן על תושבי תל אביב מרוכבי קורקינטים שפורצים את הגדר. שלא זה, היום לעבוד בהבטחה צריך לעבור רענון של לימודים של 4 ימים, חלק לא עוברים, עובדים בחוקי, זה אסור. מה זה משנה? זה עדיין, גם הוא לא עובד בחוקי, אחי. זה אלה שרואים בתמונה ויקיפדיה, זה מקור המידע שלהם. עזוב, זה אנשים טיפשים יש פה. אין כמו אנשים שמאמינים לפוסטים בפייסבוק. זה הרמה הכי איכותית של בן אדם. מה זה, מאיפה אתה יודע את הדברים האלה? קראתי בפייסבוק. הבנתי, אתה מלומד.
כהנה צדק אותה, לא יודע. זה נגד ידיעה, וליאל אלי הייתה בעדו, ויצא בסוף פייק ניוז. תן להם, תן להם. ליאל אלי, עוד דוגמה. בואו ננסה להצחיק בכוח בתקופה הזאת. עם אנגלית קלוקלת, זה נורא חשוב כרגע. נורא נורא. אני מעדיפה חיילים ושוטרים ומצלמות בכל מקום כמו בניו יורק. אני לא יודע. אתה מכיר אל יסף עזרא? מוכר לי השם? כאלה שמסתמכים על ישראל בידור, אלה בכלל איכות. זה ממש, או אירן סוויסה. לא, אירן סוויסה יותר אמין מהצל ומישראל בידור ביחד. אני מעדיף את שירלי לוי, כולם מעדיפים את שירלי לוי. מי זה אלי אסף שאתם רושמים שהוא בלתי נסבל, אני לא מכיר. כללי, באנה זה הכל, האבא קנה לי קריירה שלא מעניינות אף אחד את הקצה של התחת, יעשו הכל כדי לחזור. כן, הבנתי שצילמו ביום זה בקולי אלמה, נועה קירל יצאה לדייט עם רחל מנתיבות. יש דיבורים על מסע ומתן לאייטם זוגיות חדש. או שספרו לנו פשוט שרחל מנתיבות היא הסבתא החורגת של נועה קירל, והיא בכלל תתחיל לצאת עם מנשה זילקה, כי דניאל פרץ הולך לעזוב את ביירן מינכן בחלון העברות בהשאלה למילאן, ושבוע האופנה כבר נגמר, אז אין לה מה לנצל. אז היא תצטרך לצאת עם מנשה זילקה, כי כרגע לצאת עם גיבור מלחמה זה הרבה יותר חזק. אז כאילו, אני מניח שאנחנו נשמע שאימא שלה האמיתית היא אימא מאמצת, והאימא המקורית שלה זאת רחל מנתיבות, ואז יוציאו לכם פרסום פתאום על הופעה, משום מקום, כי השיר לא תופס. בשביל קדם הופעה, אז הסיפור יתפוס. ואתם תקנו כרטיסים של ללכת לראות אותה שרה בפלייבק ומספרת שהיא יוצאת עם מנשה, היא תעלה את מנשה לבמה. ואז היא תצלם לכם וידאו מונטאז' שכאילו מתי שהראתם למנשה שהוא עלה לבמה ויהיו גיבור, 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 כאילו זה היה על שיר של התגובה. אתם מבינים? אמרתי, מנשה זילקה, זה כפר הקפטן פועל חדר, אני שמע. מה דעתך צריך לעשות לרשתות השיווק הגדולות אחרי שהם העלו מחירים? כלום, מה תעשות? הם עדיין תקנו אצלהם, בדיוק כמו ש... בוא נגיד לך משהו. ג'י-ג'י חדיד, בוא נגיד משהו לכל הצבועים פה בישראל. סבבה, שתבינו למה גאולה מתרחקת ממכם, בסדר? אם ג'י-ג'י חדיד, הכי אנטישמית בעולם, ומי הקליף הבאות עכשיו, מורידות הבגדים ואומרות, אני רוצה לשבת אתכם על הפנים, אתם נותנים להם, ולא אכפת לכם שהם אנטישמיות, לא אכפת לכם כלום. הייתם זיינים אותם. אז תפסיקו לשחק אותה, טוב? טוב, יאללה. איך ג'ים קרי אמר? And that's the way the cookie crumble. החינוכית, איזה לייב שעבדת בלי רחמים בקורונה? יכול להיות. מי זה אבל? מה הוא עושה? אין לי מושג מי זה, אבל זה הכי... הם גויות, לא? מה זה משנה שהם גויות? אתה חושב שמשנה לישראלי גויות? תגיד לי, כל הארסים שנוסעים לאומן, אבל מזיינים אוקראיניות, הם יודעים שהם גויות, נכון? וכל אלה שנוסעים לרומניה ובוקרסט, בודפסט, כל מיני מקומות בשביל קזינואים, ומזיינים נערות ליווי, מעלים את זה גם בסרטונים של ארסים בגנגבנג, ראיתם? מכירים סרטונים ארסים ישראלים בגנגבנג? אחים זה הזה שיש, הם מתלהבים כמו בבונים שהם מצליבים חרבות, משהו מפגר. עולה על זה שאתם משחקים אותה כאילו יש פה צדיקים באמת. תעשה חיקויים של מפורסמים, עושה סרטוני הסברה באנגלית, עשיתי כבר מלא פעמים, לך תחתוך את זה מאיזה סרטון. אני בטול עד היום ובחיים לא אשכב עם מישהי לא יהודיה. בסדר? שלך, אחי. אני לא יורד על אלה ששוכבים עם גויות, אני יורד על אלה שמשחקים את שאסור לשכב עם גויות, מביאים ביד על גויות, הולכים לזיין גויות בחול, הולכים זה. גל גדות התחילה לפחד, אפילו בלה חדיד התחילה קצת להתקפל על חמאס. יאללה, עכשיו אנשים יוכלו לחזור לעונן עליה. מדהים. אם היו חוטפים, איך המלחמה הייתה מתנהלת. הם מחזירים אותה תוך יומיים, מפרסמים לכם את זה בכל מקום, עושים מזה סרט.
לפי דעתך המונדיאל היה מכור לטובת ארגנטינה? ברור. כל בחורה תמכור את עצמה בשביל סכום מסוים ברגע שהיא תרגיש חופשי. בוא נה, יש את האיש שהתאסלמה ומדברת עברית כמו איזה כפרה מטומטמת, ועושה לייבים בטיק טוק עם חיג'אב. איזה סתומה. מה אתה חושב שיוצא להם בתכלס מהדבר? אז מכירים אותם בטלוויזיה, נו, אז זה המהות שלהם בחיים? כנראה. להרגיש מעל מישהו שכל החיים שלך קינית בו, זה ההיילייט של כל סלבריטי. מה חושב על הסדרה שמש? פסטרמה. עדן בן זקן או שרית חדד? מה אתה בכלל משווה? עדן בן זקן לא בליגה בכלל, שרה מהאף. לא זמרת. זה הבלוף. עדן בן זקן ועומר אדם, זה התמונה של הדור שלכם. שני אנשים עם הקול הכי מכוער בעולם, שאתם החלטתם שהם הזמרים של הדור. עדן בן זקן, קנטלה, ו... מתוך האף, לא יודע מאיפה היא שרה, היא מלא. מה יקרה בגאולה? הרוב ימותו. יש פה יותר מדי לא ראויים שחושבים שהם ראויים. אלוהים ירצה לפוצץ להם את הבועה בפנים. צהריים טובים. אבישג! נכון, אף אחד לא קורא לך אבישג? כמו אבישי, כאילו. אבישג! אבישג השונמית. הוא לא היה מטורף אף פעם, גם לא בכוכב נולד. תמיד היה לו קול של ברווז. נכון, זה השבורות האלה, הכפרות שמדליקות נרות בשבת ומשתרללות בשלוות החצי שעה אחרי זה, יש מלא כאלה. אהובה עוזרי זו זמרת, לא בסוף. וואלה, ברוך השם, ברוך השם. Praise the Lord, praise the Lord. אם היית צריך לאמר על מישהו מפורסם שהוא המשיח, מי זה היה מפורסם, זה לא יהיה. מפורסם היה מנצל את זה לטובתו. משיח לא יכול לדעת שהוא משיח, אם ידע שהוא משיח, הוא השתגע. משיח הוא בן דוד, זה אומר שהוא בן אדם שהפעילות שלו תהיה משיחית. מה הפירוש? ויקום המלפפון ויכה בגנן. כאילו משהו שהגנן שותל ומגדל יקום וירביץ לו. כאילו כמו הילד שלך יקום וידקור אותך, אותו דבר. עכשיו הבנת? ספר בדיחה שחורה. מעניין אם השואה הייתה ב-2023, אם אנה פרנק הייתה כותבת פוסט. הגרמנים היו תופסים אותה בזמן הקלדה. סורי, חולה הומור שחור, זה כיף. איזה שאלות יש לאנשים פה. חנן בן ארי או אישי ריבו? חנן בן ארי, אני לא מכיר יותר מדי שירים של אישי ריבו. מה אתה חושב על ג'ו אמר? אם הייתי בן 60 הייתי חושב על ג'ו אמר. הגענו לתקופה שגם בנות אולפנה משתרללות בלי הפסקה בגלל המדיה והפריצות. בסדר, זה עניין שלהם. אני לא יודע. איך אפשר להשתרלל עם בת אולפנה שלא מגלחת רגליים? זה... בדיחה של בן אדם רשע, ביקשת בדיחה שחורה, מה אתה רוצה? אנה פרנק יכולה לקרוא לבלוג שלה בחדרי חדרים. פגרת כתבה יומן, את באמסטרדם, תגלגלי משהו, תקבלי את זה יותר בקלות. הנה, יש מלא בדיחות שחורות. איזה מידה אתה בנעליים? 48. אתה מפחד לענות על זה שהצל סתם לך את הפה והוכח במסמכים שהוא שירת ב-8200? מעולם לא סתם לי את הפה והוא לא יכול להוכח לך במסמכים, כי מסמכים אתה יכול לזייף בצ'אט GPT, חתיכת מטומטם. הוא היה בבסיס שלי, אתה חושב שהוא יכול לזה? הוא עבד עליך, לא עליי. מעולם הוא לא היה ב-8200, כפרה עליך. מעולם.
ובוא, אם הוא היה מוכיח, זה אומר שמה שאתה טוען וטענת בלייב קודם, שהוא הוכיח שהוא היה רסר ב-8200. זה אומר שאין לו קשר ל-8200, זה כמו להיות שקמיסט ב-8200. זה לא אתה היית ב-8200, זאת אומרת, מכרת טוויסט בבסיס של 8200. יא טמבל! למה אני צריך להתווכח עם אנשים טיפשים כל הזמן? למה? אני מנסה להבין. שכל, דבר פשוט, קיבלת אותו מתנה מבורא עולם, תגיד תודה, תלמד להשתמש בו, לא חבל? היית מקבל שואב אבק מתנה, לא היית לומד להשתמש בו, אחי? באמת. הוא העלה לסטורי, וואו, באמת? לאיפה חשבת שהוא יעלה את זה? ייפגש איתך ויראה לך את זה פיזית? נו, יא טמבל. רוצה בדיחה שחורה מבית אבישה? כן! אני אוהב בדיחות שחורות. אני אוהב מאוד. איפה שירתי? בסנם 883 בסוף השירות שלי, זה הבסיס שהוא עשה. בהתחלה הייתי בסלח 314, רובעי 07 מק קום י"ח, פרחי טייס. סבבה? אתה יכול לך לבדוק את זה גם. מיד משם עברתי להכשרה בטכני של חודש, של שלב זה נקרא, ואז עברנו לסוללת טילים הוק 137א בבסנם 883, חצי מבצעית וחובש במילואים, בחצרי. סורי אחי, מה אני אעשה? רק הרזומה שלי שאני אומר אותו יותר גדול מכל הקריירה שלו. נכון, הסטייל משחק שלך כמו של קריסטיאן ווד, שלי? לא, אני לא משחק גבוה. רק האבא לי מאמינים שהצל היה ב-8200, עזוב, נו, מפגר. טוב, לא אמר שהוא בשלדג וצילם אותו עם סכנאי. אחי, הוא מפגר, נו, מה? למה זה מפריע לך שהוא משקר? זה מפריע עוד לי שאנשים מראים לשקרים. זה טמטום. כי אז ילד יושב בבית, מאמין לחרטות האלה, ואז הוא גם כן התחיל לחרטט בעתיד, כי הוא חשוב שזה מה שצריך לעשות, שהוא יקבל מחיאות כפיים. דוגמה רעה, את ספר תיכון, איך יכול להיות ב-8200? הוא לא סיים תיכון, אחי. עזוב, הם לא יודעים מה הקריטריונים להיכנס לשם. נו, עזוב אותך, בחיית רבק, תן לטמבל הזה להוכיח. הרי הוא כל כך מפחד מהלייבים שלי, בגלל זה הולך להוכיח. אם זה לא היה נכון, הוא לא היה מנסה ללכת להביא מסמכים ושטויות וחרטות. אשר לקצין העיר, תשאל אותו, יגידו לך, אחי, לא מסובך. איך אתה לא מבין את הבדיחה? איזה בדיחה? איפה? מה רשמת? בדיחה שחורה. קונגו. איך נגמרה לו הקריירה? מ-2021 מידוף שנייה, לא שמענו עליו. ראיתם מה זה? איזה מטורף זה? וואו. איך הוא להוציא שיר יעני? פויה, חמאס ילדים רעים, באו להבויה, פויה. כי זה כבר שטיק שלא עובד, כמו לחם חביתה בערך. 8,000 קעקועים, 200 פוסטים ביום. אז אוהבת לך 8,200, נו. 8,200. תתארח בפודקאסט של מה קשור, הם לא הזמינו אותי בחיים. אסור לאנשים מהתעשייה לארח אותי. אסור. תדעו לכם, יש איסור מכל התעשייה לארח אותי. יצא לך לעבוד עם פטריוט? מה, עם טיל פטריוט? חשבתי אם יצא לי לעבוד עם מישהו שממש אוהב את המדינה או משהו בסגנון. יצא לך לעבוד עם מישהו שאוהב את המדינה ממש ציוני כזה? עם פטריוט? לא. עשינו רק פריסות אימונים יחד עם פטריוט, בהתחלה עם סטינגר וכאלה, אבל זה כל סוללה הייתה של, כאילו, כל, אתם יודעים, כל נשק או מערכת נשק היא בפני עצמה, בחיל האוויר. בטח בנונמם. צביקה אדר היה מסול בסטינגר. איך יש לצל יותר מ-50 עוקבים? כי יש יותר מ-50 מטומטמים במדינה. אחי, הרוב הוא מטומטם. מה, אתה גנוב? אתה במדינה של 70% ארסים, אתה חושב שכאילו, יהיה לך פה משהו טוב? אחלה רמי, נשמה שלי. איך אתם? אז זה שלחם חביתה סגרו, הוא קיבל תביעה על עסק בלי רישיון? אני לא יודע, אחי, אין לי מושג. הוא מעלה עדיין סרטונים חסרי מודעות עצמית שלא יושב ובא ואומר, מה? מי היה היום? דבר לעצמו. מה זה, ויקי? מי היה אצלכם היום? מי היה? צרצרים, צרצרים, צרצרים. אתה יודע מאיפה באו? ממזכרת בתיה. ממזכרת בתיים. וממצים קומות גם. באו מניקרגואה, באו מזימבבואה, מכל המקומות בשביל לאכול חביתה. עוד מעט השיר החדש על האיט שהולך להפוך את המדינה. בן אדם, תגיד תודה על החודש וחצי, חודשיים שהיית קיים. לחשוב שאתה עכשיו איזה אושייה ואיזה משהו, אחי, אתה קוריוז של לפני חודשיים. במכות אתה לוקח את הצל? וואלה, אני לא יודע. לא יודע.
אין לי מושג. עושה רושם שלו, אבל אני אוטומטית ירים דברים, דפוק לו בראש. זה משנה אם במכות אני לוקח את הצל, בשכל אני לוקח אותו. באורח חיים אני לוקח אותו. בכישרון אני לוקח אותו, בכתיבה אני לוקח אותו, בביצוע אני לוקח אותו. בהכל אני לוקח אותו, אחי. יש לו קיוסק? למי? שבוע טוב, מבורך, איש שנון שאתה. שבוע טוב ומבורך. היה צפוי שיכתוב תביעה, רוצים לקחת מכל ההכנסות, אחרים היו פשוט משלמים כנס. מי? עזרי, על מי מדובר? אתם... מי מדובר? אני לא יודע על מי דיברתם. תחזירו אותי לעניינים. בסקס אתה לוקח אותו, בסקס בטוח, בזין אני לוקח אותו, בקוסיות שזיינתי אני לוקח אותו, בהכל אני לוקח אותו. באיכות השירים שלי אני לוקח אותו, בזה שלא רחבתי מעולם על אף אחד, כולם רחבו עליי, אני לוקח אותו, בזה שהשירים שלי הם שלי ואני לא צריך לחכות לאף אחד, זה שסגרתי הופעה ויכלתי להוציא את הכסף, להוציא חשבונית ולקחת לי כסף, לא ניסיתי להתעלם ממס הכנסה ולברוח מהעובדה שהכנר, כונס הנכסים הרשמי שלי והראשי שלי לוקח לי יותר מ-50% כהחלטה בהפטר. אין מה לעשות. אני לא יוצא למועדונים בימי שישי וחמישי ומקיף את עצמי ילדות בנות 18 כדי להרגיש משהו. אתם מבינים? אני לא מנצל להוציא שיר אחרי שהוא קשל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם בהפרש של 3 שבועות בשביל לנסות להחזיר את השיר, את ההשקעה על השיר שלא הצליח. כי נסרין דווקא שף שף. או. שמע, תהיה סטייליסט, יש לך לוק פצצה? כן, לבוש ללוויה של ראפר. מה אתה לוק פצצה? לובש את אותם בגדים 200 שנה חיים שלי. עבודות שירות עד עכשיו זה על חנין? יאה. זה עוד 10 ימים, אני מסיים את האחרה הזה, חצי שנה של כאב ראש. אתה מלא סינה אליו, זה... אבל למה הוא לא עונה לך אף פעם? כי אם הוא יענה, הוא יודע שאני אשלוף את נשק יום הדין. בגלל זה הוא סותם את הפה. יש לי עליו קלף. בוא נגיד, הוא וסטטיק צריכים לסתום את הפה שלהם כל החיים ולאכול מני חרה, כל עוד בא לי לזרוק עליהם חרה. כי אם הם לא יעשו את זה, יש לי על שניהם מידע שמסתיים בכלא. לשניהם. ואתה לא צריך אפילו לחכות לבתי משפט, לא כלום, על פי חוק. כזה פשוט. זה לא מסובך, אחי. גם על המנהל של ג'יחרי יש לי. למה כל כך הרבה זמן לא, זה לא היה לפני כמה שנים טובות? מה? למה זה נמשך כל כך הרבה זמן העבודות שירות? עברו 10 שנים. שעברו 60 שנה, ככה זה בתי משפט. 4 שנים רק משכו את זה בבתי משפט. 4 או 5, אפילו אני לא זוכר. ואז התחלתי תקופה, עשיתי 2 חודשים, ואז הייתי צריך לדחות בגלל עבודה, הגשתי בקשה לבית משפט, עניינים, ואז הוסיפו לי עוד תיק בבית משפט שהיה צריך עבודות שירות, וצירפו את 2 החודשים לזה, והייתי צריך סך הכל לעשות עוד השלמה של 0.5 שנה במצטבר. זהו, עכשיו אני מסיים. כמה דברים אתה יודע על אנשים שיכול לחסל לאנשים את הקריירה? זה לא קריירה, זה לחסל להם את החיים, לגמרי. לא מבחינת לנשום או לא לנשום, אלא מבחינת אי אפשר לחזור מהדברים האלה. ממש. למה אני לא עושה את זה אחרי שהם עשו לי רע? כי יש בורא לעולם, ובורא עולם לא אוהב שאנחנו לוקחים את החוק לידיים. הוא אוהב להעניש, שצריך להעניש, ובזמן שצריך להעניש. כמו שהוא אוהב לזכות, מתי שצריך לזכות. איך לא טבעת את בית משפט כל הזמן הזה? על מה? מה יש לי לטבוע את בית משפט? אתה מתחרט על הסרטון? לא, ממש לא. אפילו לא קרוב. זהו, עוד 10 ימים, נראה לך יש לי מה להתחרט. אם הייתי בתחילת 10 ימים, אולי הייתי אומר איזה משהו חרטה בשביל לנסות להקל עליי, כאילו השופט שלי רואה. אבל גם הוא על הזין שלי. תוותר להם, אחי, שיהיה להם זכויות, ובזכות זה תיגמר המלחמה. שיהיה לי? אני, אחי, אני ויתרתי מזמן, אני לא, אם הייתי רוצה, הייתי אומר את זה, אחי, ונהנה גם לרקוד להם על הדם. אני יודע מה זה הדבר הזה, אני חי עם הידיעה הזאת. וזה דברים מזעזעים, אחי, זה לא עכשיו דברים פשוטים. למה ביאללה טוב, סבבה, התקת ביט מג'יי בלווין כקלור? כפרה, תשאל את ג'יי בלווין, למה הוא העתיק את אינדיאן פלוט של טימבלן ומגו. אוץ', לא ידעת את זה, עומר, צ'נו. זה סמפל, סמפל מוכר שמותר להשתמש בו, זה לא כקלור, והוא עשה את זה רגטון גם. בוא אחי, לך תחפש את הדגימה אינדיאן פלוט של טימבלן ומגו, וסתום את הפה שאתה מדבר עם מוזיקאי, טוב? אתה לא מבין במוזיקה, לא לצייץ. מי שלא יודע היסטוריה ומכיר אותה רק
שנים האחרונות, כדאי שתסתום. אמר מה חשוב, לא חושב על מה אומר. אומר מה חשוב. כן, מתי הפודקאסט על האילומינטי? כשיבוא לי, בגלל המקרה שקרה לך צריך רפורמה בבית משפט, לא יודע מה זה אומר, אחי, פחות מעניין אותי. דמי למונייקה. אוהו, תנסה, איי, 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 עומר ניסה, הוא ניסה. זוכרת הסרטון על הכאילו העתקות שלך? כן. זה סאמפל של שיר קולומביאני מ-1992, תחקור קצת יותר. עזוב, עזוב, תן לו כפרה. אל תתעצבן, רק אמרתי שזה נשמע אותו דבר. לא, לא, לא. באת ונזפת בי שלקחתי את הביט של ג'יי בלווין. אח שלי, לא לקחתי שום דבר. מי שלא מוזיקאי ולא יודע מה מותר ומה אסור בחוקי מוזיקה מבחינת סאמפלים, שלא יזיין את השכל. בסדר? אני מבקש, חבר'ה. מי שרוצה להיכנס לדיון, אני לא אכנס לדיון עם שחקן כדורגל על חוקי כדורגל. אני לא מבין חוקים בכדורגל. אני מבין מה אני רואה, זה הכל. סבבה? אז אתה אל תיכנס עם מוזיקאי לוויכוח בדברים שאתה לא מבין בתור אדם שהוא לא מוזיקאי. אתה ממליץ לצאת לקצונה, לעשות קריירה צבאית? כן. דעתי המדינה צריכה לתת לך פיצוי על העניינים היום. לא, צריך לתת לי כלום. אם הייתי מקומך, הייתי עושה את זה אחרי כמה זמן בעילום שם, אתה בטוח? לא, לא רוצה לעשות את זה, אחי. אלוהים רואה הכל. רוני, אם זה שווה כלא, אתה לא חושב שזה לתת מקום? לא, אחי. לא. אלוהים יעשה את זה. ומתי שצריך, הוא ייתן. תמשיכו להריץ את האנשים האלה עד שיוודע לכם הדברים האלה. זה כמו היום שאתם שונאים אנשים שאתם מגלים שהם תומכים בחמאס. שאתם תגלו על האנשים האלה, יהיה לכם לא נעים. לואיס פונסי שילם לך? אנחנו בתהליך עם זה. על מה מדברים, רון? כלום. דברים, מה שאנשים שואלים, אני עונה. איזה מידע ספר לנו? לא צריך. המלחמה של היום מתוכננת לדעתך? ביבי חלק מזה? לא יודע, אבל מרגיש שכן. מי הכי פחות מושחת בממשלה שלנו? אין. כל הממשלה מושחתת בלי יוצא מן הכלל. עדיין, מה זה שנים כבר ככה? מה, על מה מדובר? מתי הבנת שאלוהים קיים? לפני בערך 15 שנה הבנתי את זה ממש. תמיד ידעתי שאלוהים קיים, אף פעם לא הרגשתי את זה. תפסיק להעתיק, לא בא לי להגיד מי אתה, בסדר, אני מת. להעתיק ממי? לא בא לי להגיד מי אתה בטיק טוק. אני מת. למה, אתה יודע מי זה הווש הווייבס? הווה שאתה מעתיק ממני, כפרה, תפסיק. הוא יגלה מי אתה בטיק טוק. למה לא טבעת? גם את דואה ליפה קיבלה תביעה. הגישו. קודם כל, הגשנו להם והגשנו לנוי אלוש ולאליעד נחום. על העובדה שהם ברוב חוצפתם הלכו והגישו הם תביעה. על מה אתה מגיש תביעה? זה לא לחן שלך. זה לחן שלי. זה לחן של הוורס, לא לחן של השיר. הם ניסו. אז כל דבר שהם קיבלו הם עכשיו יצטרכו לשלם לי. אין מה לעשות. מה גרם לך להאמין שאלוהים קיים? אני מרגיש. אתה יודע שעשה גלח והוא נראה ביצה? מי? אתה מאמין בדת היהודית? אתה שומר שבת, מניח תפילין? איך זה אצלך ואשריך, אחי? שומר שבת זה לא לעבוד. מבחינתי, מניח תפילין כשמבקשים ממני, ומבקשים ממני די הרבה, וכל פעם שמבקשים ממני אני מניח. ואני מאמין בבורא עולם, לא בדת. בורא עולם ברא עולם וברא בני אדם. הוא לא ברא חלקה ולא ברא עם. דברים שאתם מצמצמים. אני לא מרגיש תמיד, אני רואה פיקשושים כאלה, נגיד כל מיני דברים שרושמים בתורה. אני לא אמרתי לך להאמין באלוהים דרך ספר חיים שלי. ברור שאתה תמצא סתירות במשהו שנכתב והוא רב מחר. רון, מנור סולומון או ערן זהבי, ולמה? מנור סולומון, כי בחודש אחד בטוטנאם הוא עשה יותר הישגים ממה ששווה כל הקריירה של האפס הזה בליגה למקומות עבודה בסין, בקבוצות הלא מוכרות של הולנד ושל רומא, לא רומא, איטליה. אין לי שום בעיה, רק שאלתי, ובסוף ניצחת אותם בתביעה. את מי? את סטטיק? לא יודע, תחבר אחד ועוד אחד ותדע. עומר כפר עליך, יש לך שם של משה כיתה שקוסית, על מי אתה עושה אבו עלי? תן לו אחי, תפסיקו לריב. אז למה בספר חנוך אתה מאמין? כי לא מוכרים אותו בכסף אחי והוא לא רב מחר. כי הוציאו אותו מתוך התורה, כי הוא נחשב גנוז.
אין סיבה שהתורה תהיה סתם. ברור שהיא לא סתם, אחי. אבל תחשוב שזה כריכה מאוד מאוד עבה לעשרה דיברות. אוי, זה פאנץ'. ספר חבקוק מעניין לי את הביצה, אחי. כמו שכתבו על חבקוק, יכלו לספר לי על נדב. אותו דבר. אל תגזין, שחקן טוב, רק חבל שלא נשאר באירופה ועבר לסין. לא, שחקן לא טוב. שחקן טוב לישראלים. לא מאה ישראלים, כי ברקוביץ' היה הרבה יותר טוב מנו, יוסי בניון היה הרבה יותר טוב מנו, חיים רביבו היה הרבה יותר טוב מנו, גם במכבי תל אביב, אבי נימני היה יותר טוב מנו, על מה אתה מדבר בכלל? מי אכפת כמה שערים הוא כובש נגד קבוצות ליגה זין, אחי, זה מעניין את התחת. חולה על זה שאתם שופטים לפי גולים, אז לפי גולים רונלדו לא רואה את מסי, לא נעים להגיד. ומצחיק כמה אוהדי ערן זהבי עם אוהדי מסי, והטיעון שלהם לערן זהבי זה ראית כמה שערים הוא הפקיע, הם טומטם. הוא הכי טוב בארץ. שערים זה מה שאומר לכם? כן. ואז בוויכוח של מסי, מסי לא רואה את רונלדו, תראה כמה זה וזה, אבל רונלדו הפקיע יותר שערים, זה לא משנה. אין, אוהדי כדורגל זה פשוט, הם מטומטמים כמו השחקנים שהם מעריצים. יש לכם IQ בודד ואתם לא יודעים גם להיית IQ. רוני רוזנטל, אליוחנה במכלן שהביא גביע מחזיקות. עזוב, נו, טמבל. אדם שלא מרגיש את אלוהים, זה אומר עליו משהו שזה אומר שהוא עדיין לא הגיע לשלב. אני לא יודע, אם הוא רוצה להגיע לשלב, הוא יגיע לשלב. מנור סולומון נמצא באחת הקבוצות הטובות בזמן שזהבי שיחק בגואנג'ו. עזוב אותך, נו. גם זהבי מעדיף את רונלדו. תורף. אל תחליל סקאי, מחליל, אחי. איך הוא שרמו את המחליל. אוהדי כדורגל זה באמת טיפשים, אחי. הוויכוחים שלכם זה הוויכוחים הכי מטומטמים בעולם בפער. רונלדו אפילו לא ב-20 הטובים? טוב אחי, מזל שאתה קובע. איכס יום מגעיל. טוב, עומר צ'נו עכשיו אף מפה. שלום לך. רגע שאתה נהיה גזען מסריח אצלי, לך תזדהן, יא אפס. אבי שם, מצטער כפרה עליך שהיית צריך לקרוא דבר כזה. אתם רואים? זה למה גאולה מתעכבת. דבר ראשון שאלו לענות לו ברגע שהוא התעצבן זה לך תשתה בירה בקיוסק מפחית. אתם מבינים מי אני איזה בן אדם גזען מסריח? איך? גועל נפש, חתיכת אפס מזדהן בתחת. אתה מאמין שבן אדם שמרגיש את אלוהים יכול לעשות יותר או שברגע שהוא מחובר לבורא עולם אין יותר לאיפה להיכנס לו, הוא מבין יותר. הוא מקבל יותר גם. הוא גם זכה לפני יומיים בכדור הזהב, מסי האגדי? לא, זה מחור, נשמה, לא יודע אם אתה יודע. בדיוק כמו צריכים להצדיק את המונדיאל המחור שהיה עם החמש פנדלים, לעבור את מרדונה. אחי, אתה צריך לדעת מתי משהו מחור, אני מבין שאתה אוהב אותו ממש. אבל זה, אחי, סורי, לא נעים לי להגיד לך. מי זכה? במה? תגיד הגבר בבקשה, גונן לובייב? גונן לובייב, איזה שם דיסוננס. זה אומר שהוא אשכנזי בוחרי. כי אין בעולם הזה בוחרי שיקרא לבן שלו גונן. גם לא קפקזי, אחי. אין. אז גונן לובייב זה אומר שכאילו האבא אשכנזי או האמא אשכנזייה והאבא מפרק אשכנזיות. מי הביא את הגביע למסי? זה בעלים שלו בארצות הברית. בדיחה? נו, דיוויד בקאם. אם יש לי שקע ותקע, יש אנשים שיגידו שברגע שאתה מתחבר, אתה מחובר כבר, וזה. אבל יש אנשים שכל היום יושבים ולומדים תורה, אז אתה חושב שזה סתמי או סיבה? בוא נשאל אותך. ברגע שאתה קונה שואב אבק, בסדר? או קנית עכשיו בלנדר חדש, או קנית לא יודע מה, אתה מקבל חוברת הוראות, נכון? אתה קורא את החוברת הוראות פעם אחת, למדת איך להפעיל את המכשיר. כל פעם עכשיו אתה תפתח את החוברת בשביל לדעת? לא. אחרי שפעם אחת למדת, אני לוחץ פה על האון ומחבר את זה לחשמל, ככה זה עובד. מהרגע שלמדת פעם אחת, אתה צריך לדעת איך לתפעל. אלה שלומדים כל הזמן, בורחים מהחיים. הם בורחים מלהתמודד. והתירוץ להם זה לא, אני עדיין לומד, אני עדיין זה. חבל, קראת את כל הספר הזה ועדיין אתה לומד. ראית שצי הקרב? ראיתי, כן. אם יש לו סיכוי, אני לא יודע. גלוך שחקן טוב לדעתך? מאוד. הרבה יותר טוב מאירן זהבי. כשרונלדו בכה זה היה עצוב, אני לא יודע על מה הוא בכה.
בוא לראשון, עשה לך כבוד, כה, פרה. ראשון הפכה להיות אשקלון החדשה, כמה מתחים. אופה, עכשיו קלטתי שני פרופילים שהם אותו דבר. חבל מאוד על בלדרס, בלידינג רוז, ועל... איזה טעות עשיתם שעכשיו עליתי על שניכם. ואלתר בנסי. עלינו עליך. לא נעים כפרה, לא עושים קופי פייסט ומעתיקים משני פרופילים כפרה עליך, כי אז יודעים מי אתה ומה הטרוליות שלך. הבנת? עזוב סינה, עזוב סין, כסף, תבין, לא שחקה. ההורים שלי רוצים לחזור לאשקלון, רון, ואנחנו בתל אביב, יש פה שקט, באשקלון אין שקט. אל תחזור לאשקלון, תגיד להורים שלך שיפסיקו לשחק אותה גיבורים. רוצים לחזור לאשקלון. אבא שלך בטח מאלה שיוצאים להשין סיגרות, שיש שיגורים במרפסת, נכון? אלה שמשחקים את הגברים, לא מפחדים מכלום. לא לשחק את הגיבורים. עדיף שלא. בנעריה ומטולה, אזרחים שלא מפסיקים להתלונן על רעש של חפירות באדמה כבר כמה חודשים. נו, בסדר, אוטוטו. מחכים שיסיימו לבנות. אתה מדלג על התגובות שלי כי אין לי תמונת פרופיל? בדרך כלל. לא רק אתה, כל אחד אחר. מה העיר הכי אהובה לך, רמת גן? מת לראות אותך אבא לגבר, בר בנימין יתותך. זה מה שאמרתי להם, הם לא מקשיבים לי. מלך השערים, ואתה תראה שהוא יזכה בליגת האלופות יום אחד. נכון, אחי? יום אחד זה יקרה. בעולם של מיילס מורלס זה יקרה. שם הוא זכה כבר בליגת האלופות, גם הביא את ישראל למונדיאל וזכה. אולי גולר, אבל אין לו דריבל כמו של סולומון, המסירות העומק כמו של דרוך. אז אחי, אין לו קריירה כמו של בניון, אין לו גול בסנטיאגו ברנבאו דקה 90 בליגת האלופות, מנצח את ריאל מדריד. אין לו. האלבום נדחה בינתיים, כן, אבל אל תדאג, ברצ'וק, מה אתה? סינגלים ייצאו. יוסף חנוך הרבה סודות שלא רוצים שתדע, בגלל זה הוא גנוז. יבוא החפירות מתחת לאדמה, אני לא יודע מה יקרה, אבל אני מצפה להכל, כי המדינה הכי ייצאו לכם מתחת לאדמה, יעשו לכם עוד טרור, עוד שחיטה, עוד אונס. אוטוטו, שצריך לעשות את זה גם בצפון, בגלל שצריך לצמצם את הצפון ואת הדרום למרכז, להאריך 15 דקות, ולנסות להשתלט האמריקאים על משאבים שנמצאים באזורים האלה וברצועת עזה. מתי סינגל? נראה שיחזרו. שהראשון יוציא סינגל רגיל ולא על מלחמה, אני יוציא. אחי, הוא היה באיינדובן, איפה שרונלדו הברזילאי התחיל, זה רק מראה שהוא ברמה גדולה? לא. רונלדו התחיל שם. זהבי הגיע לשם בגיל 32. כפרה עליך. זה מביך. אם בסיס שלך לוקחים אותך לקבוצה שבן אדם אחר התחיל בה, תבין כמה אתה מסכן. יאללה חבר'ה, דקה 40, אחרונות. רוב האנשים בעולם רעים או טובים? רעים. שאלה פילוסופית, אם סבבה לי חוסר, גם מחמאס, זה אומר שאני לא מרוצה מהשגרה שלי ברגיל? כן. לדעתך, האזרחים שפונו מהדרום והצפון יחזרו לבית מתישהו? לא לפי התכנון. למה הרבנים לא מדברים על ספר חנוך? כי הם פחדים. הם קיבלו כסף בשביל להוליך אתכם שולל ולא להוביל אתכם לאמת. אתה מסכים שנאמר יכול להיות הטוב בעולם אם היה לו את המנטליות של רונלדו? לכל השחקנים היו הטובים בעולם, היה להם את המנטליות של רונלדו. איזה מאפיה אתה קונה בורקס? מאיזה מאפיה אני קונה בורקס? אני מהסופר. שופרסל, יש להם את הבורקסים הכי טובים. פילוסופיה התחילה מאז שחרב בית המקדש, מתי שנסתלקה שכינה. לפי דעתך, המדינות שבעדינו כרגע זה רק כדי להיות פוליטיקלי קורקט, כי לאזן. צריך לשמור על הסטטוס מלחמה בכל העולם, צריך שיהיה לך גם סונים. יש רבנים שאתה מכבד מאוד, אליהו שירי, יגאל כהן, יש. נמסיס? ממש לא. נמסיס צריך שתהיה לו קריירה מוזיקלית, לא של מישהו אחר. עוד לייב? עוד מעט, עוד מעט. אני אפתח לכם עוד מעט. אני אפתח לכם ב-1 וחצי. בסדר? ב-1 וחצי אנחנו נעשה לכם עוד לייב. סקז'י. יאללה, באר.